אנחנו הולכים להכין מרק ירוקים. מרק עם כל הירק, וזה מרק בריא וטבעוני. אוקיי. אמא שלי הייתה עושה את זה בערב פסח, והיינו אוכלים עם זה עם המצות, חתיכות קטנות. בצל. יש לי כאן בצל. וואלה, כן. עכשיו לשים את הדברים הקשים, למשל גזר. אוקיי. זה מה זה? זה נווה, כן? זה לפת. נווה, אוי, נווה. איך, קוביות? אוי, קוביות ככה ועוד ככה. בכל דבר אותו דבר ככה, הגזר. אוקיי, גם קוביות? אוי, זה סאסה בון, לא, לא. זה קרישה. פוארו, לא יודעת את מי. כן, קרישה. ככה? וואלה. בסדר? אוי. זה גם התחלה נהדרת למרק, קרישה. מי לימד אותך לבשל? אני, כשהייתי ילדה קטנה, אני אומרת שכל בן אדם נולד עם המקצוע. כשהייתי ילדה קטנה ואימא מבשלת, ואני עומדת ומסתכלת. לא אומרת לה שום דבר, מסתכלת. כשהיא הלכה לשוק או לאיזשהו מקום, לקחתי תמיד סיר קטן, ועשיתי כמו שהיא. כשהיא באה, היא אומרת, ממא, ממא, רגרד, תתאמי ותגידי בדיוק אם זה מה חסר, מה אין, ו... אז היא אוכלת, כמו זה בוא, בלך יאהוב אותך. נהדר, נכון. אוקיי, איך אנחנו ממשיכים? יש לנו כאן קולורבי, גזר, קרישה ובצל. הלאה, עקוב. עקוב? וואי. אוקיי. גם לקצוץ אותו? וואי. לא, כמו זה. חצי? וואלה, כמו זה. אחרי כמו זה. אוקיי, חצי וחצי. וואלה, כמו. אוקיי. איך לחתוך את הסלרי? קומסאי, קומסא. אוקיי. לחצי, ורצועות? ככה? תחתוך ככה, תחתוך ככה. מודל, מודל. תחתוך ככה. אוי, מודל. נהדר, עקוב נכנס. כל אוכל במודל שלו. והסלרי. זה כמו בתפירה מודל, כל סמלה מודל אחר. יש לו תחתית כפולה, כן? והוא בציפוי שיש. כמו שייש. זה סיר שעמיד לאורך זמן. כן, רואים? זה כיף לבשל. יופי. בוא, אלא, מתנה, לפעב, וואי. פסח זה הזמן של הפול, נכון? נכון. של הפול טרי. נכון, נכון. אבל שאין פול טרי, אז לא שאין כמו, ואין פולה. אין שום בעיה. יש תמיד במקום. אוקיי. וואלה. עכשיו אפשר להוסיף את האורז? כן, לא הרבה. חופן? מומנטו. נראה, נשים. עוד צה? סבא, סבא. לא רוצה שיהיה גל... וואלה. נהדר. מה נותר, מה נשאר? הגבעול של המנגולד. איך קוראים לזה בצרפתית? זה בלט. בלט. וואלה. אוקיי. זה נראה טוב. כן, זה בריא מממיה. עכשיו נשאר לשים מים. הנה ג'רמן, אני מוסיף מים. אוי, נשאר לשים מלח, והתבלינים שאני אמרתי לקחת הסוף גם כן. אוקיי. אני תמיד התבלינים שמה בסוף. אז אני מוסיף מלח. אוי, מלח, חייבים מלח, כן. אז ניקח קצת שמיר, וקצת כוסברה, וקצת סלרי, נכון? פרסיל. פרסיל, יש גם. תשים את כל הבלט הזה. זה הכוח. יופי. בזמן שאני קוצץ, אני רוצה שתספרי על התבלין הסודי. כן. מה יש כאן? התבלין הסודי, אני לוקחת את המיקסר של התבלינים, שמה פלפל שחור שלמים, פלפל אנגלי שלמים, וכמה חתיכות אגוס מוסקת. שלושתם, אני טוחנת אותם, ואני שומרת אותם מיוחד לכמה מאכלים שמתאימים את התבלין הזה. אוקיי. זה מיקס שלך. וואלה. בוא נוסיף מהתבלין. כמה אני צריך להוסיף? קצת. ככה. וואלה. עוד קצת? אין פה. אוקיי. יופי, נהדר. מה שנותר זה רק להוסיף. זה, אז כששמים את זה עוד יותר טעים. כן, את העשבים הטריים. וואלה. זה נהדר, ג'רמן. עולה. יפה מאוד. תגיד עולה, זה טוב. עולה. עולה, ביבה. יופי. ג'רמן. ביבה אספניה. בוא, סיטו. נהדר. עכשיו אנחנו, זה הסיר מוכן עם המרק, מחכה לפנינה שהיא מאוד אוהבת את הסיר ואת המרק כמובן. תודה.